אליו, והנה לימונד, שהיה לא רע בארנה בסך הכל. סוף סוף פקוטו בתוך הבלגן הזה, מצליח לקלוט אסיסט מעצמו. מחצית מהרבע הראשון מאחורינו, בלק ניס, קצר. ריבאונד פקוטו, 3-2. מה אתה אומר? נבוא לקדים או... איך אומר פאדי בבוב של לילה? 18-18 שוויון. היה שוויון, פקוטו הגיע למשחק הזה, יש לו 6 נקודות. פקוטו, מבוא לצעדים, אין, החטאה יש, כדור חוזר יש, נקודות יש. העובדה שפקוטו כרגע כמה נקודות? יש שניות בעניין הזה, לימונד, קשה לו, אבל מכניס את הכדור הזה, פקוטו מסתובב. כבר עשר זמן עוד ניתן דעתי. לימונד, אוליבר, פקוטו. וואו! אותה לפני. זה היה נכון את הרגע שבו הגנה של ירושלים מתקפלת על אוליבר, וכאן התנועה מלמעלה ללמטה, בדיוק כמו שצריך. ולא נגעו בו. חייב להעיף בסוף שעון! כמעט! טוקוטו, תראה איך הוא רץ למגרש. הוא כבר בתוך הצבע טוקוטו. מניח את השתיים, ג'ייפי טוקוטו. השריקה מבחוץ כמעט ולא קיימת אצלו, אבל זה מגה של מגה אטלט. ספרת כדרורים, 4 כדרורים ויכול היה לוותר על 2, לא צריך. 18 נקודות, 9 ריבאונדים, ג'יי פי טוקוטו.